תושיבה A655-11T הוא לא סתם מחשב נייד. מדובר על מחשב ששייך לסדרת סאטלייט שנועדה למשתמש הביתי, אבל המחשב הזה מיוחד משני טעמים עיקריים. ראשית, הוא מגיע מפרט טכני ישיר במיוחד, והשוס הגדול הוא תומך בתלת מימד. A665-11T הוא מחשב בגודל 15.6 אינץ' והמשקל שלו מתחיל ב-2.75 קילוגרם. בפועל הוא מרגיש אפילו כבד יותר ומאוד לא מומלץ להסתובב איתו מחוץ לגבולות הבית. מיד נגיע למסך, אבל לפני כן בואו נעבור על החלק הפנימי. המקלדת כאן היא עם הקשים נפרדים וגדולים שמגיבים מהר להקשות. הבונוס הוא התאורה האחורית שלהם שמאפשרת לכם להמשיך לעבוד גם בחושך. ההקלדה כאן טובה מאוד, אם כי היינו שמחים אם הקש האנטר והרווח היו גדולים יותר. מעל המקלדת יש שורה של לחצני מגע. אפשר לשלוט איתם על עוצמת השמע, לחבוט או להדליק את התקני ההלכות ועוד כמה פונקציות. משטח העכבר גדול יחסית ומופרד כמו שצריך מהאזור סביבו. לא התלהבנו ממנו במיוחד כי הוא חלק מדי ולא מספיק מדויק, והמקשים שמתחתיו דורשים לחיצה חזקה. הרמקולים נמצאים כאן מעל המקלדת והם דווקא הפתיעו מאוד לטובה. הצליל שלהם איכותי ועמוק, כולל אפילו צלילי בס, והם בהחלט משלימים את חוויית הצפייה. ואם מדברים על צפייה, בואו נחזור למסך. המסך הוא בגודל 15.6 אינץ' וברזולוציה של 1366 על 768 פיקסלים. הוא מציג צבעים עשירים, חדות טובה ובהירות גבוהה יחסית. המחשב מגיע עם ערכת תלת מימד, הכוללת את המתאם הזה והמשקפיים האלה. תמונות, סרטונים ואפילו משחקים כולם נראים פשוט מצוין בתלת מימד והעומק מוסיף להם נופח חדש. כדאי שתדעו שהצפייה בתלת מימד לאורך זמן עלולה לגרום לאי נוחות לעיניים ולדעתנו מתאימה לפרקי זמן קצרים יחסית. תושיבה A665-11T מגיע עם חומרה עדכנית וחזקה מאוד והביצועים שלו הם בהתאם. בבדיקת המאמץ שלנו הוא הצליח לנגן במקביל שני סרטים רגילים וסרט תלת מימד, כולם ברזולוציית Full HD ועוד הרבה תוכנות ברקע. את כל זה הוא הריץ במהירות ובלי גמגומים ואפילו לא הגיע למחצית מהיכולת העיבוד שלו. גם גיימרים יאהבו את המחשב הזה, ולא רק בגלל התלת מימד. הוא מגיע עם מעיץ גרפי חזק שהצליח להריץ אצלנו משחקים כמו Need for Speed או NBA 2011 ברמת פירוט גבוהה. סט החיבורים בתושיבה A655 רחב במיוחד, והם ממוקמים בחוכמה. נזכיר את החשובים שבהם. מימין יש שני חיבורי USB, שהימני מביניהם תומך בטעינה של מכשירים גם כשהמחשב כבוי, וקונן בלו-ריי, שהוא גם צורב DVD. מקדימה יש קורא כרטיסים, ומשמאל נמצאים שני חיבורי USB נוספים, שהשמאלי מביניהם משמש גם כחיבור eSATA. מעליהם כרטיס הרחבה Express Card, יציאת HDMI, ואפילו חיבור לאנטנה טלוויזיה. לביצועים הגבוהים יש גם מחיר, המעבררים שבצד המחשב מתקשים לקרר אותו והוא מתחמם משמעותית בחלק התחתון. בנוסף, הם גם מרישים כל הזמן. חיי הסוללה קצרים במיוחד ולא הצלחנו לעבוד איתה יותר משעה ו-40 דקות. בשורה התחתונה, למרות שנוחות התפעול כאן לא מושלמת, לא יכולנו שלא להתאהב ב-A655 של תושיבה. הוא מצטיין בביצועים חסרי מעצורים, ובעיקר נותן חוויה תלת מימד מרשימה. אם אתם חובבי משחקים ומולטימדיה ורוצים מחשב עוצמתי, חדשני ולא שגרתי, זהו המחשב האולטימטיבי בשבילכם.